לשכנע את הצרכן שהיתרונות של המוצר גדולים מהחסרונות שלו. היחסים ביחס אליך. צעד כאן הגיוני. ככה זה כל פרסומת באופן כללי. זה הגיוני? כן. יפה. עכשיו, מה זה סלבריטי? סלבריטי זה דמות, ישות, צורה, מפורסמת, שיש לה משמעויות מסוימות. לכל ישות, לכל צורה, יש משמעויות כאלה ואחרות. עכשיו, המוח עובד בצורה אסוציאטיבית, של אסוציאציות, של דימויים. עכשיו, ברגע שנגיד אומרים, המחיר הכי זול, לדוגמה, עכשיו, השאלה היא, מה יגרום למסר הזה להישמע הכי אמין, הכי חזק? זאת אומרת, למוצר יש יתרונות וחסרונות, ולמוצר יש גם מתחרים לצורך העניין. אז אתה גם רוצה שאנשים יחשבו שפה היתרונות גדולים מהחסרונות, אבל יותר מאחרים. כי יכול להיות שאצל כולם היתרונות גדולים מהחסרונות, אבל שזה גדולים מהחסרונות ביחס לאחרים. זאת אומרת שהיתרונות גדולים מהחסרונות לא רק באופן כללי, אלא גם ביחס למוצרים שמתחרים. עכשיו, ברגע ששמים סלבריטי שמה, שהוא קשור לעניין בצורה כזו או אחרת, בעצם זה מחזק את מה שרוצים להגיד לך. זאת אומרת, זה יוצר יותר הזדהות עם הדבר. זאת אומרת, מנסים להעביר לך מסר, אבל לא, כדי שלא תגיד מה, זה סתם כתוב על השלט. לא, זה לא סתם כתוב על השלט, זה לא וירטואלי, זה ממשי. מישהו אמר את זה. אפילו מישהו שאתה מכיר, מישהו שאתה אולי סומך עליו, מישהו שאתה רוצה שהילדים שלך ילמדו אצלו, מישהו שאתה רוצה להיות כמוהו, כי יכול להיות שההורים רוצים להיות כמו אותה דמות. אתה מבין? והילדים גם רוצים להיות אותה דמות. אז הוא אומר, ואז נגיד הילד אומר לאמא שלו, מה זה? כי הילד רוצה את הדמות הזאת, וההורה רוצה שהילד ירצה את הדמות, וזה שם סיפור שלם. בכל מקרה, הדמות הזאת היא נועדה להרבה דברים. באופן כללי היא נועדה לחזק את האמינות של הפרסומת. באופן כללי היא נועדה לחזק את האמינות של הפרסומת על ידי. שקודם כל זה לא דיבור וירטואלי, זה דיבור ממשי, זה מישהו אמר. ודבר נוסף, שזה גם גורם לך לרצות, כי נכון שאתה רוצה להיות כמוהו? הנה, הוא אמר לך, תעשה. נכון שאתה מעריץ אותו? אז הוא אומר לך, תאמין לו. זה הסיפור. עכשיו, עבור מי זה נועד? גם עבור ילדים, גם עבור הורים. אבל זה הכל תלוי באותו הורה, איך הוא מתייחס לאותו דמות של סלבריטי. יש הורה, שכשהוא ילד כזה דבר, אני לא רוצה לקנות פה. אני לא, הסלבריטי הזה הוא לדעתי מקלקל את הנוער, אני לא סומך עליו, לא רוצה לקנות פה. מחרים את הרשת הזאת שהם שיתפו איתו פעולה. יש מישהו חשבית, כן, כן, כי ההורה רואה לפעמים בסלבריטי הזה דמות, שגם ההורה אוהב את הדמות הזאת, למה? כי ההורה לא יודע להיות הורה, אז הוא שולח את הילד שלו לראות את ההופעה של אותה דמות, כדי להיפטר מהצורך שלו להיות הורה. אז הוא מתחיל לאהוב את הדמות הזאת. למה הוא מתחיל לאהוב את הדמות הזאת? כי הוא מרגיש שהיא עוזרת לו לחנך את הילד. אז הוא כאילו אפילו רוצה לשלם לו, להגיד בו, אוקיי, הוא עזר לי, עכשיו אני אעזור לו. הוא עזר לי בחופש לשמור על הילדים, אני עכשיו אעזור לו, אני אאמין לו, אני אשתף איתו פעולה. הוא אמר לי, בוא תקנה, אני אבוא לקנות. דוגמה. יש בזה המון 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 זוויות בהיבטים. בסדר, אני שואל לך לשתי נקודות. נקודה אחת, כאילו, איפה פה בין החשיבה, נגיד ה... רגע, בוא ננתח לפניכן עם הבחורה. בסדר. עכשיו, מה קורה עם בחורה? בחורה זה שונה, כי בחורה ששמים לך ליד הרכב בחורה, זה לא במובן של היא אמרה לך שזה טוב. זה כדי להגדיל את היתרון שאתה רואה בדבר. זה לא כדי להגדיל את האמינות של המסר, זה כדי להגדיל את המסר. אתה מבין את הכוונה? כלומר. כששמים לך את הסלבריטי, נגיד, כאן הכי זול. כן. עכשיו, איך לגרום לזה להישמע יותר אמין, שיותר תאמין למה שאמרו לך? על ידי שאומרים, הנה, נכון שאתה מאמין לו? הוא יגיד לך שכאן זה יותר זול. זאת אומרת, הסלבריטי נועד כדי להגדיל את רמת האמינות שלך למוצר, הקשר הרגשי שלך למוצר. בסדר? באופן עקרוני תראה שמון היבטים, אבל ההיבט המרכזי זה לגרום לפרסומת להישמע יותר אמינה. יש הרבה סיבות למה שמים סלבריטי. הסיבה המרכזית זה כדי לגרום לפרסומת להישמע יותר אמינה.
אוקיי? ולעומת זה ששמים בחורה, זה לא, כי זה לא הבחורה אומרת לך בוא תקנה את הרכב. זה גם לא שאתה באמת מאמין לבחורה, אתה לא יודע מי זאת הבחורה בכלל. זה כדי לגרום לך לחשוב שיש במוצר הזה יותר יתרונות ממה שבאמת יש בו. אתה מבין את ההבדל? כן. כשלוקחים רכב ושמים בחורה, זה לא כדי שתאמין שהפרסומת נכונה, זה לא שתאמין יותר, אלא שפשוט מה שאתה מאמין יהיה יותר חזק. זאת אומרת, זה כאילו כדי לנסות להגדיל את היתרונות היחסיים שאתה רואה במוצר. הבחורה לא גורמת לפרסומת לשאול יותר אמינה, הבחורה גורמת לפרסומת, לך לרצות יותר את, את מה שיש לו פרסומת. הרי למה אתה רואה את הפרסומת? לשכנע לך שיש יתרונות מאשר חסרונות. נכון. אז בוא נוסיף עוד שלוש בחורות, ואז יהיה עוד יתרונות. אתה מבין את הכוונה? כן, אבל אם אפשר לחדד. אתה מבין את ההבדל לבד בין נשים בחורה לבין נשים סלברטי? כן. דבר, אוקיי. נגיד בדרך כלל שתי הסוגי הפרסום. שאלה אחת, כלומר, אני מבין את הרציונל האחד שאומר, תשמע, יש מוצר, אני צריך נגיד את המוצר בשביל דבר כזה וכזה. זה האיכות של הזר, מה שאני קונה. מה זה משנה בכלל איזה דמות מופיע בפרסומת? זה רציונל אחד. לא אכפת לי מי אמר את זה, לא, אבל אם אתה לא יודע לבדוק אם זה נכון או לא, נגיד שאומרים לך בפרסומת כאן הכי זול, אתה לא יודע לבדוק אם זה נכון או לא. זאת אומרת, אם הוא אמר, כנראה שהוא בדק, ואני סומך עליו. אתה מבין? אתה ראה גם אמרתי. נגיד שאומרים לך, אם תשקיע פה תצליח, ואתה לא באמת יודע אם זה נכון. נגיד בדוגמה של האוטו. מה? בדוגמה של האוטו. מה בדוגמה של האוטו? כאילו... תבדוק מה אתה צריך. ואם המוצר הזה עונה על הצרכים שלך, אבל מה זה קשור, איזה תמונה מופיעה שם? התמונה של האוטו זה לא כדי לגרום לך להאמין שמה שאמרו לך זה נכון. זה כדי לגרום לך שתחשוב שיש משהו יותר נכון. זאת אומרת, עוד פעם, אני מסביר לך. מה זה פרסומת? יש מוצר, יש לו יתרונות וחסרונות. עכשיו, יש כמה דרכים לגרום לבן אדם לקנות את המוצר. אחד, על ידי שנגדיל את כמות היתרונות. שתיים, על ידי שנגרום לו להאמין יותר ליתרונות. אם נשים סלבריטי, הוא יאמין יותר ליתרונות. אם נשים בחורה, הוא לא יאמין יותר ליתרונות, אבל הוא יראה יותר יתרונות. כי? כי הוא רוצה את הבחורה, זה גורם לזאת להיות יותר יתרונות. אפילו שמבחינת המוצר הזה לא משנה בכלל. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאומרים לך, בוא תעבוד באיזה מקום, חמש דקות ותקבל, לא חמש דקות, נגיד הוא מחבות תעבוד שם חודש, בסוף החודש תקבל מיליון. אבל לא בטוח שתקבל מיליון, אתה לא יודע אם תקבל מיליון, אבל הוא רק תקבל מיליון. עכשיו אתה אומר, אוקיי, יש יתרונות וחסרונות. ללכת לעבוד שם, זה שאתה דרכים לשכנע אותך. דרך אחת, להביא מישהו שאתה סומך עליו, שתגיד לך, אל תדאג, אתה תקבל מיליון, לך תעבוד. הדרך שנייה להגיד, תראה, אין לי מישהו שאתה סומך עליו שישכנע אותך, אבל בוא נגיד לך שאולי תקבל 100 מיליון. בשביל 100 מיליון אולי כדאי להסתכל, אני לא... תמיד הכוונה, זה לא שאתה יותר מאמין למה שאמרו לך, אתה פשוט אומר, אוקיי, רמת הסיכוי כל כך גדולה ששווה לי להסתכל למה זה. זאת אומרת, הבחורה היא מגדילה את כמות היתרונות, הבחורה זה כאילו כמו לשים עוד משהו על המשקל. והסלברטי זה בעצם כדי להגיד לך, מה שאמרנו לך זה יותר אמיתי. כן, אמיתי. זהו. רגע, ברגע. מה, רגשית כאילו מזדהה יותר עם היתרונות של הרכב הזה דווקא בגלל ש... לא, כי מבחינת אותי את זה. אני לא מבין איך... אני לא אמרתי שהוא מזדהה יותר. אז מה? אמרתי שרמת... הוא לא מזדהה יותר, הוא מזדהה אותו כמות. אלא? אבל הוא פשוט, יש לו אשליה יותר גדולה. זה כאילו במקום להגיד לו תקבל 100, אתה אומרים לו תקבל 200. כאילו מה, מדמיין שהוא קונה את האוטו מהבחורה?
בדיוק. אתה בחורה עם האוטו. אתה בחורה עם האוטו? כן. על כדי כך? כן. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה אומר לילד שלך, אם תעשה ככה וככה, תקבל לעשרה שקלים. נגיד, ילד קטן, בסדר? עכשיו, והוא לא רוצה לעשות את זה, מה שאתה אומר לה. יש לך כמה דרכים לשכנע, אתה יודע אחד לספר לו כמה הוא רוצה את העשרה שקלים? מעשרה שקלים, תוכל להיות כך, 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 אז בוא תעשה. דרך שאני אגיד לו, אוקיי, אני אתן לך 20 שקלים. הבנת? זה אותו דבר. לשים את הסלבריטי, זה לגרום לו לרצות יותר את העשרה שקלים. לשים את הבחורה, זה להגיד לו, אני מבין שאתה לא רוצה את העשרה שקלים, אבל זה 20 שקלים. נכון שאתה רוצה 20 שקלים? אני מתאבדל. זה, הסלבריטי מחזק את הממשות שתרצה את הדבר. והבחורה לא גורם לך לרצות יותר את הדבר, לא בגלל שאתה יותר מאמין, פשוט אתה אומר, וואלה, יש פה סיכוי יותר גדול. אבל לפחות צורת החשיבה של הבן אדם או של הרגש שלו, הוא כאילו מדמיין שהוא קונה את הרכב עם ה... עכשיו... תראה, כשאתה קונה רכב, אתה רואה את הרכב בפרסומת? אתה רואה את הרכב בפרסומת, נכון? עכשיו, כשאתה רואה את הרכב, אתה קונה אותו עם הגלגלים, עם השלדה, עם הדלתות, עם הבחורה. זה חלק מהתמונה, לא? או אתה רוצה לחשוב שאתה קונה גם את הבחורה. כי מה זה שונה? זה כל החלקים האלה נמצאים בתמונה, כולם, נכון? עכשיו, איפה זה בא... אמרת לי שאני משכנע את הבן, ואני אומר לו, איפה זה בא לדיביטי נגיד אצלי, זאת אומרת, אצלי נשאול. הבנתי. אצלי נגיד. בוא ניקח דוגמה אצלך. בוא נראה אצלך. איפה אצלך יש... אצלך מול מה? אצלך, איפה בוא נעשה דוגמה שלך מול עצמך, איפה זה קורה? כן, תראה. נגיד שקשה לך לעשות משהו. יש שתי סיבות למה תעשה אותו. או בגלל שאתה אומר, אני חייב לעשות אותו, או בגלל שאתה אומר, הוא יביא לי יותר תועלת. דוגמה, נגיד, אתה אומר, אם אני אעשה ככה, אני אקבל משהו מסוים. אז אתה אומר, לא, אין לי כוח לעשות. עכשיו, יש שתי דרכים מחבוך שלך משכנע אותך לעשות. הוא שאומר לך, תראה, אבל אתה מאוד רוצה את זה. את מה שזה ייתן לך, תעשה. או שאומר לך, אוקיי, זה כאילו סלבריטי. או שאומר לך, אוקיי, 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 רק שאתה לא כל כך רוצה את זה, אבל אתה יודע, אתה תקבל הרבה מעבר לזה. הבנת? או על ידי הגדלת כמות היתרונות, או על ידי חיזוק הרצון שלך להשיג את היתרונות שאמרו לך עליהם קודם. הבנת? זה בדיוק אותו דבר. נגיד שבמוח שלך יש מחשבה שאומרת, לך תעשה ספורט, סתם. אז אתה אומר, אין לי כוח לעשות ספורט. עכשיו, יש בתוכך מישהו שהוא מנגנון של פרסומות, שהוא צריך לשכנע אותך לעשות ספורט. אז הוא משכנע אותך בשתי דרכים. או שהוא אומר לך, אתה יודע, אבל אתה... למה אתה רוצה לעשות ספורט? כי תהיה יותר בריא. אחר, בוא תעשה ספורט, תהיה יותר בריא, אז אין לי כוח. אבל אתה רוצה להיות בריא. מה, אתה לא רוצה להיות בריא? בוא תהיה בריא. ואתה כאילו לוקח את היתרונות הידועים, ומקצין אותם, מחזק אותם, בריא, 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 אתה מאוד רוצה בריא, לא? לך תעשה. אם זה לא עובד, הוא אומר, תראה, אבל אתה לא תהיה רק בריא, אתה גם תשיג בחורה, אתה גם תרוץ יותר מהר, עוד סיבות. זאת אומרת, זה לא שהוא גורם לך יותר, זה לא שהוא גורם לך לרצות יותר את היתרונות שאני ידועים לך, אלא הוא גורם לך, מה הוא גורם לך? לחשוב שיש הרבה יותר יתרונות. זה הסיפור. שאלה, אפשר לשאול את זה? תביר, ראית שזה אותו דבר? כן. אוקיי.